שלום, כאן שלמה קופר, וברוכים הבאים לסקירת הוידאו השבועית של חברת רדנט לשבוע המסחר המתחיל ב-25 לאוקטובר 2010. השבוע האחרון סיים שבוע תנודתי עם עליות בארבעה מתוך חמשת ימי המסחר שקיזזו את הירידות החדות שהשוק חווה ביום שלישי. מבול דוחות הרווח של החברות היה בפוקוס. 132 חברות ממדד S&P 500 פרסמו דוחות, ביניהן 12 חברות ממדד הדאו ג'ונס. תגובת השוק לדוחות הרווח בשבוע החולף הייתה מעורבת, למרות העובדה ש-88% מהחברות בשבוע האחרון היכו את התחזיות, מהן 62% היכו את שורת המחירות. תוצאות טובות, אין ספק. חלק מהחברות שדיווחו על תוצאות טובות ואפילו הוציאו הנחיות טובות, ראו את המניות שלהן יורדות כאשר הסוחרים מוכרים את החדשות. העליות בשוק ובשבוע האחרון המדדים המשיכו לשבוע שלישי של עליות, הוסיפו בממוצע 0.5%. אותם עליות מתבססות על שני הימורים גדולים שלוקחים המשקיעים בשבוע הראשון של נובמבר. הראשון, הפדרל רזרב ישיק תוכנית כלכלית חדשה נוספת להמרצת הכלכלה המדשדשת באמצעות קנייה מסיבית של אגרות חוב. האימור השני, הרפובליקנים ינצחו ויקחו שליטה בבחירות אמצע הכהונה בארצות הברית. בואו נסתכל על כמה אלמנטים טכניים מאוד מעניינים כאן בתעודת הסל הספאי שעוקבת אחרי מדד ה-S&P 500. אנחנו עדיין ממשיכים בעליות, למעשה עליות של חודשיים שלמים ללא תיקון אחד, השוק מתוח למעלה. שימו לב לאלמנט טכני שאנחנו קוראים לו חיתוך הזהב. חיתוך הזהב מתרחש כאשר ממוצע נע ל-50 יום, זהו הממוצע נע הסגול על הגרף, חוצה כלפי מעלה את הממוצע נע ל-200 יום, הממוצע נע ארוך הטווח שצבוע כאן בצבע כתום. החיתוך הזה הוא לא קורה הרבה, הוא התרחש בעצם בתחילת השבוע כבר היום. יש לו משמעויות טכניות משמעותיות, הרבה טכנאים מסמנים את הנקודה הזו כנקודה שורית לשוק. במחקר שנערך שבחן את נתוני ה-S&P 500 מ-1927 עד 2010, למעשה אנחנו מדברים כאן על 80 שנים של נתונים, מדד ה-S&P 500 לאחר חיתוך הזהב הצליח לעלות בממוצע תוך 6 חודשים בקרוב ל-12%. זה כמובן ראייה סטטיסטית לכך שחיתוך הזהב הוא חיתוך משמעותי בבורסה. בואו נמשיך ונעקוב אחרי המדד, מדד הספאי שעוד רחוק, אנחנו כאן יכולים לראות על הגרף שהוא עוד רחוק מהשיא השנתי שלו ב-122 נקודות. בואו נראה איך המדד הזה נראה על גרף הוויקלי. גרף הוויקלי מנקה לנו הרבה פעמים כל מיני רעשים שקיימים בגרף היומי. כאן על הגרף השבועי אנחנו יכולים לראות את המגמות של השנה בצורה ברורה יותר. עלייה ראשונה, התנגדות בממוצע נע ל-200 שבועות, ירידה אגרסיבית למטה, שימו לב לקצב הירידות של השוק באותם שבועות, ומחזורי המסחר הגבוהים שנכנסים פנימה. כלומר, יש כאן שפיכה של סחורה לשוק. אנחנו בשבועות האחרונים של התיקון, למעשה מהראשון לספטמבר, עולים, אבל עולים בקצב חלש. העמודות קצרות מבחינת טווחי המחירים שלהם, גם מחזורי המסחר לא עולים בצורה משמעותית, והנקודה החשובה ביותר שאני שם דגש אליה היא הקרבה לממוצע נע ל-200 שבועות. הממוצע נע הזה שימש כהתנגדות בחודש אפריל, אז הגענו לשיא השנתי השנה. עכשיו אנחנו עוד פעם בסמוך לאותו ממוצע נע. צריך להיזהר. העליות הממושכות במדדים מביאים אותם לרמות קיצון, הם מועדים לתיקון. ככל שירחק הזמן של התיקון, כך הוא יגיע חזק יותר וחד יותר. בשבוע האחרון, מדד הפיננסים הוא המדד שהוביל את הדרך, סקטור הפיננסים, ואנחנו עוקבים אחרי הפיננסים באמצעות תעודת הסל XLF.
XLF. הסקטור נהנה מ-21 דוחות רווח טובים בסקטור שהיכו את התחזיות מתוך 27, לרבות סיטי גרופ פרסמה דוחות טובים, גולדמן זאקס, בנק אוף אמריקה. מורגן סטנלי הייתה יוצא דופן עם תוצאות שהיו מתחת לציפיות. הסקטור השבוע עלה בכמעט 2%. בראייה קצת יותר ארוכת טווח, ונעבור ל-XLF, לסקטור הפיננסים, על גרף שבועי שינקה לנו את הרעשים. סך הכל הסקטור השנה כרגע, במיוחד בחודשים האחרונים, נסחר ימינה בתנועה של דשדוש מחירים. אם נעבור חזרה ונעשה פוקוס לדיילי, אנחנו צריכים לפרוץ כאן את רמת ה-15 דולר. עד שאנחנו לא נפרוץ למעלה את רמת ה-15 דולר, אנחנו עדיין נהיה שבועים בתוך לחידות המחירים הזו. כמה מניות שעכשיו הזכרתי, גולדמן זאקס, נראה אותם על הגרף. גולדמן זאקס בעלייה יפה למעלה, בניגוד לסקטור הפיננסים. גולדמן זאקס פרצו את ההתנגדות האחרונה שלהם מאוגוסט, ונראים והמניה נראה טוב להמשיך למעלה. מנגד, מורגן סטנלי, שיחזבו בדוחות שלהם, התגובה של המשקיעים למחיר המניה לא איחרה לבוא. המניה ירדה השבוע וקצת מתחת ל-24 דולר. נראה שמורגן סטנלי יכולה להמשיך את מגמת הירידות שלה למטה, אולי עד רמת 22 דולר. מעבר קצר על שוקי הסחורות והדולר. נתחיל עם הזהב דרך תעודת הסל GLD. הזהב, כפי שאנחנו יודעים ורואים מהגרף, נהנה כל השנה מעליות חסרות תקדים במחירים שלו. לפני שבועיים הגענו לשיא היסטורי, שיא כל הזמנים בזהב, כאשר אונקיית זהב הגיעה קרוב ל-1,350 דולר לאונקיה. בשבוע האחרון ראינו ירידה אגרסיבית מאוד. בעצם יום שלישי הזהב ירד ב-5% לאחר שסין הודיעה לראשונה להעלאת הריבית ב0.25%. יש כאן משבר טכני, נזק טכני, הייתי קורא לזה בגרף, ירידה מאוד מאוד חריפה. אני לא אוהב את התיקון הזה, תיקון אלים מדי, תיקון אגרסיבי מדי. מי שמאמין עדיין בזהב, אז כמובן שאזור ה-131 דולר ליחידת ה-GLD היא נקודת קנייה טובה, בסמוך לממוצע נע ל-20 יום. אני לא אוהב את הירידה האגרסיבית, לא אוהב את פיזור הסחורה, את מחזורי המסחר הגבוהים שקיבלנו לאחרונה, ועדיין צופה לזהב להמשיך ולתקן לאזור הפריצה האחרון שלו ב-123 דולר במהלך שידוע כריטסט, כבחינת הפריצה האחרונה. בואו נעבור לדולר. הדולר כמובן מאוד מאוד מעניין. אנחנו עוקבים אחרי הדולר באמצעות תעודת הסל UUP. הדולר בירידה ברורה במשך השנה. שיאים יורדים, רצף של שיאים יורדים ושפלים יורדים. בשבועיים האחרונים אנחנו בדיוק רואים את הדבר הפוך ממה שראינו עכשיו בזהב. איסוף של סחורה, כסף מתחיל להיכנס ולרכוש את הדולר. שר האוצר גייטנר אמר בשבוע האחרון כי הדולר הגיע לערכים נמוכים מדי לדעתו. כמובן שזה משפיע על הדולר, ואנחנו מתחילים לראות יציאה של הדולר מהתחתית. אולי כרגע לא מדובר עדיין בהיפוך מגמה, אולי רק תיקון למגמת הירידות האגרסיבית האחרונה, אבל אפשר לראות את הדולר מגיע בתיקון שלו ל-23 דולר, 23.5 דולר. כמובן שמהלך של הדולר למעלה ומהלך של הזהב למטה בשבועיים הקרובים ישפיעו על שוק המניות לרעה. שוק המניות, אם הדולר יעלה, שוק המניות כמובן ירד. עוד נקודה אדומה, דגל אדום עבורנו לשוק. בשבוע הקרוב המשקיעים יבחנו מקרוב את הקריאה על ה-GDP, התמ"ג, הצמיחה האמריקנית לרבעון השלישי. דרישות האבטלה השבועיות יהיו במרכז, מכירות בתים חדשים וקיימים וסנטימנט הצרכני.
עונת הדוחות נמצאת בהילוך גבוה, הסוחרים צפויים להגיב לתוצאות רווח מענקית התוכנה מייקרוסופט בסוף השבוע, מחברת השבבים ברודקום וטקסס אינסטרומנטס, גם חברת הטואלטיקה פרוקטור אנד גמבל PG תדווח השבוע, וענקיות האנרגיה, ענקיות הנפט בארצות הברית מתחילות גם הן לדווח השבוע עם אקסון מובייל, XOM ו-CVX שברון. יהיה מעניין, למעלה משליש מחברות ה-S&P 500 ידווחו השבוע שטף של דוחות. שתי מניות לשבוע הקרוב, וכיוון שאנחנו מגיעים לאותן נקודות קיצון שראינו על הגרף השבועי במדד ה-S&P 500, אני מתכונן גם להמשך העליות עם מניה אחת ללונג, אבל גם לאפשרות לירידות השבוע. המניה הראשונה שאני אוהב ללונג זאת מניית ביד, BID. המניה נהנתה מאז הראשון ליולי ממגמת עלייה מאוד יפה במחיר. המגמה הזאת נשאה את המחיר של המניה מ-$22 דולר, כמעט היא הכפילה את המחיר שלה עד ל-$40 דולר. סביב ה-$40 דולר נוצרה לנו כרגע תבנית מאוד יפה של קאפ. אני אקח את ביד למסחר לונג מעל $40 דולר. מניה שנייה, ואני מתכונן כאן לשורט, זאת מניית קטרפילר, חברה שעוסקת בייצור מיכון וציוד לתעשיית הבנייה והחקלאות. המניה חזקה, המגמה פה היא מגמת עלייה. החברה פרסמה את הדוחות שלה בשבוע האחרון, אנחנו מתחילים לראות מחזורי מסחר גבוהים, גדולים, מתחילים להתנקז לתוך המניה. המניה כאן נסחרת בדשדוש מחירים בחלק הגבוה של השנה, כלומר היא לא מצליחה לפרוץ משמעותית למעלה בשבועות האחרונים. ירידה מתחת ל-77.5 דולר, והמניה כאן תעניין אותי למסחר בשורט. תודה לכם על שהייתם איתי, בהצלחה במסחר היום, ולהתראות בדוח המניות הבא.